ערב טוב לכולם. כל מי שמלום להיכנס, המשחק מתחיל. ערב טוב לכולם, ערב טוב לאחים מחולון. ברוכים הבאים למשחק הכדוריד בליגת העל בין עירוני רחובות למועדון כדוריד חולון. נעבור להצגת השחקנים, נתחיל עם האורחים מחולון. מספר 14, פוצ'צ'ניק מתן. מה עם מתן? מספר 1, אורון בר גיל. מספר 3, בן פרייס. מספר 4, בראל אנציאנו. מספר 8, אביתר גבעון. מספר 9, עמית ברויר. מספר 12, טוני ליפגוט. מספר 13, זרניאצוב אלכס. מספר 17, פטריק איבונה. מספר 21, אדם ג'יטי שבילי, המכונה ג'יטי. מספר 20, דניאל מיץ. מספר 44, פיליפ קאלו. מספר 66, אהרון אפיק. מספר 19, ירדן טברסקי. מספר 9, ריף כהן. מספר 11, ירין סער. ו-16, אור זלר. מאמן הקבוצה עמרי מימון, מנהל הקבוצה דור משה, ועוזר המאמן קיריל דליסנקו. ונעבור לקבוצת הבית שלנו, עירוני רחובות. מספר אחד, קפטן הקבוצה שרצה גיל 40, שאול עזרא. מספר 3, מור אבנאים. מספר 6, אסף פאר. מספר 7, גיל קרמיך. מספר 8, טל אהרונוביץ'. מספר 9, דוראל בן סעדון. מספר 10, אלעד ויינפלד. מספר 12, גל הרשקוביץ'. מספר 13, שרון שלם. מספר 14, הזר שלנו, דרשקו מרמלוביץ'. מספר 15, ערן יוליש. מספר 19, אביב לייפר. מספר 25, יואב אמברוזו. 66, רועי אברהם. 72, עוז יאלר. 86, דאבו טסקוביץ'. מאמן הקבוצה ג'ו מטטיה, המנהל שי גורן, הפילנתרופית עודד שומר. שופטי המשחק שלומי מרון, אורן איטין, והמזכירות מוטי הרשקוביץ'. בהצלחה לכולם. במחצית, כל הילדים שקיבלו את כרטיסי הגרלה, יש לנו 5 מתנות במחצית לפי המספרים של ההגרלה. יש לנו מהסושייה בתוך נסיעתי ברחוב הרצל 220 כרטיסים, ספורטקום, הפתעה של ספורטקום, 2 כרטיסים, ומשחק בריחה מציאותי, אסקייפ רום, גם כרטיס אחד. אז זה במחצית. בהצלחה לכולם, לעודד מההתחלה ילדים. שוער חולון מספר 12. Thank you.
מספר 12. אפס לחולון. מספר 13. זה מספר 17. כרטיס צהוב. סליחה.
שתי דקות למספר 44. מספר 86, דבו, קדימה, אתם גז?
86, גם פה, הוא שלנו. מספר 86. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Yeah!
ישראל. יאללה חדש, יאללה. מספר 14 אני חושב. מספר 66
16.
שער 16. יופי, יופי, ידי, כל הזמן, החוק. שתי דקות זה 14.
מספר 86. תוצאת מחצית 17-15 לחולון.